היי, אנחנו נעשה הדרכה קצרה של איך לעשות אמ, פוסט קרוסלה באינסטגרם. אז אני מתחילה להקליד אינסטגרם קרוסל פוסט. הוא נותן לי את כל האופציות האלה, זה כל מיני עיצובים קיימים. אני יכולה לבחור אחד מהם, נניח את זה. Customize, אני פה רואה את כל העיצובים בתוך הפוסט הזה, אני משתמשת בו, Customize. יש לי אפשרות כמובן להוסיף פה עוד עמוד, אני יכולה לשכפל את העמוד הראשון, אוקיי? שכפלתי את העמוד הראשון, אני נגיד רוצה שהוא יהיה העמוד האחרון שלי, כמו שפתחתי, ככה לסיים, רק עם טקסט אחר, אז אני אוריד אותו עד למטה. אוקיי, עכשיו הוא יהיה האחרון שלי. פה אני מתחרטת, אז אני אה, זורקת לפח. ואז פה יש לי אפשרות לשנות את הטקסט. יש לי אפשרות גם לערוך את התמונה, אולי טיפה כהה לי. אני רוצה את הצבעוניות שלה, אני רוצה טיפה יותר בהיר, טיפה יותר קונטרסט, לשחק עם כל אלה, אוקיי? את הטקסט הזה אני לא רוצה, אני פשוט מסמנת אותו ומעיפה, לוגו, אני מעיפה. בא לי איזשהו אלמנט של סתם להוסיף פה כוכבים, ואת הדבר הזה אני יכולה לסובב אותו, אני רוצה שהוא יפנה לפה, אני רוצה להגדיל אותו, אני רוצה להקטין אותו. אני רוצה להוסיף עוד טקסט, טקסט משלי, רוני, רוזנטל, נשים את הטקסט הזה פה, לבחור איזשהו פונט אחר, צבע, אוקיי? אני ממש משחקת עם כל הכלים שיש לי פה, גם מבחינת האלמנטס, תמיד למחוק פה ואז זה ייתן לי, אולי אני רוצה לשים רקע מאחורי הטקסט הזה, אוקיי? אני לוקחת קליק ימני או שפה, סליחה, הוא לא נותן לי לעשות backwards, אז אני אקח, אני רוצה הבנתי למה הוא לא עושה. רקע אחר, אוקיי. אה, אני רוצה שעל זה יהיה איזשהו עיגול נוסף. נגיד העיגול אני רוצה שהוא יהיה מאחורה, אז send backwards, אז הוא יהיה מאחורי המלבן, ככה אפשר לשחק עם אלמנטים בתוך הזה. אולי אני רוצה שהכוכבים האלה, הטקסט הזה יזוז, והכוכבים האלה יהיו מעל, to the front, אז אני רוצה אולי אני רוצה לשכפל אותם, שיהיה עוד סט של כוכבים כזה, אוקיי? וככה אני מעצבת לי, פוסט קרוסלה הוא בעצם פוסט שיכול להיות עם מסרים, אה, 5 tips, נעשה את זה באנגלית, 5 טיפים לשינה טובה, סתם למשל, קונטרול A מסמן לי את כולם, קונטרול A קיצור מקלדת, 77,
אז הגדלתי ואני מיישרת לימין כדי שהחמש יהיה פה, אוקיי? אני רוצה להגדיל, רוצה לשנות פונט. אם עושים פה Hebrew, אז היא פשוט ייתן לי את כל אלה שעובדים טוב בעברית, אוקיי? ואז פה אני יכולה להחליט שאני משנה תמונה, אני הולכת פה לפוטוס, או שאני מעלה תמונה ב-upload, אני פשוט מעלה תמונה שלי, או שאני הולכת איפה זה פוטוס? כאן, ורושמת sleeping, נגיד, אני רוצה שזה יהיה כזה. את הרקע פה אני יכולה לשנות, אני מסמנת אותו, ואני מחליטה שהוא יהיה ירוק. אוקיי, אני משחקת עם הדבר הזה. יש פה עוד הרבה דברים שכמובן אפשר אה, פשוט להתנסות בפלטפורמה הזאת. אה, זהו, ולעצב כמו שאוהבים. סטופ sharing. בהצלחה.